אנחנו שומעים מהתקשורת בעיקר על המתווה המסתמן להסדר עם לבנון. עכשיו, אין ספק שהצבא שלנו פירק את תשתיות חמאס פי כמה יותר מוחלט, נקרא לזה, מאשר המצב מול חיזבאללה. אני רוצה לשאול אותך, גפני, אתה חתמת על כיבוש עזה תוך הקרבת החטופים והחטופות? זה עובר לך כמו שצריך? זה מתכתב עם פדיון שבויים? הרי מה קורה כאן? שנה אנחנו כבר אומרים שהסיפור בעזה הוא הרצון להתיישב בעזה. אין שום עניין. יש כאן מריחת מלחמה אינסופית תוך הקרבת האחים והאחיות שלנו ביודעין, ואתם עושים לנו פה גזלייטינג שנה שלמה, מסבירים לנו שכולם רוצים שהחטופים יחזרו. כולם רוצים, אבל אם זה אומר לוותר על יישובים ליד החוף בעזה, מה פתאום? האחים והאחיות שלנו שנחטפו במשמרת שלכם, הם יוקרבו. אבל איפה אתם? האם זה באמת החזון שלכם, כיבוש עזה? בשביל זה אתם בממשלה? האם התקציבים שלכם באמת שווים יותר? האם באמת הם יותר חשובים מהחיים של האחים והאחיות שלנו? האם אתם כן בעד מלחמת אין סוף בעזה? איך אפשר להגיע להסדר עם חיזבאללה ולא עם עזה? תסבירו לי את זה. איך רבה. הדבר הזה קורה בלי שאתם אומרים מילה? אין לכם שום עמדה מדינית? שום עמדה על החיים פה? תודה. לא תודה.